ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך. והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך, ושיננתם לבניך ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשורבך ובקומך, וקשרתם לאות על ידיך, והיו לטוטפות בין עיניך, וכתביתם על מזוזות ביתך ובשעריך. והיה אם שמוע תשמעו אל מצוותיי אשר אנוכי מצוותכם היום, לאהבה את אדוני אלוהיכם ולעובדו בכל לבביכם ובכל נפשכם. ונתתי את ארצכם ביתו יורה ומלקוש, ואספת דגניך וג'ירושך ויצריך. ונתתי עשב בשדך לבהמתך, ואכלת ושבעת, ושמרו לכם בנפתי לבביכם, וסרתם ועבדתם אלוהים אחרים, והשתחוויתם לכם. Hablamos a nuestro corazón. ושמתם את דברי אלה על לבביכם ועל נפשכם, וקשרתם אותם לאות על ידיכם, והיו לטוטפות בין עיניכם, ולימדתם אותם את בניכם, לדבר בם בשבתך בביתך, ובלכתך בדרך, ובשורבך ובקומך, וכתביתם על מזוזות ביתך ובשעריך, למען ירבו ימיכם הנה בניכם על האדמה אשר נשבע אדוני לאבותיכם לתת לכם כימי השמיים על הארץ. ויאמר אדוני אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל, ואמרת לכם ועשו לכם ציצית על כנפי בגדיהם לדורותם, ונתנו על ציצית הכנף בטיל תכלת, וחיה להם לציצית. וראיתם אותו, זכרתם את כל מצוות אדוני, ועשיתם אותם ולא תטורו אחרי לבביכם ואחרי עיניכם, אשר אתם שונאים אחריכם. למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותיי, וחייתם קדושים לאלוהיכם. אני אדוני אלוהיכם, אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים לחיות לכם לאלוהים. אני אדוני אלוהיכם. אמת. אדוני אלוהיכם אמת. אמן.